שלום וברכה לכולם, שישב לנשמת אבי מורי, נשמתו עדן, וגם לנשמת דבורה בת מרסדס, בעזרת השם. חז"ל אומרים, שלמה המלך אומר בקהלת, בפרק י"א, הוא כותב שם, והסר כעס מלבך ועבה רעה מבשריך. הוא כותב שם שיש מגמה כזו, שיש הרבה אנשים היום, בפרט בדור המאוד פעלתני ומאוד, מאוד, שהוא מוקצן מאוד להרבה קצוות, ואנשים שחווים הרבה דברים במהלך החיים, במהלך היום-יום שלהם. אומר שלמה המלך ופותח, אסר כעס מלבך ועבה רעה מבשריך. יש אנשים שחיים עם רעה בתוך הנפש שלהם, בגוף שלהם, לא חיים בשלום עם עצמם. אומר שלמה המלך ומלמד אותנו ששורש הדבר נמצא בתוך הכעס שנמצא בתוך ליבו של אדם. כעס על הסביבה שלו, קנאה, שנאה, תחרות, מידות לא טובות, דברים שמשתלשלים מתוך כל אותן נקודות שמי לא עבר או חווה אותם והוא התמודד איתם בעבודת השם שלו, במהלך החיים שלו, מכילה, למחול, לסלוח לאנשים. כל אנשים, כל עוד אדם לא משחרר את הנפש שלו, הסר כעס מלבך, אז לא יכול להיות בו עבה רעה מבשריך. לא יכול להיות שהרעה תשתחרר ממנו, שהחול ישתחרר ממנו. חולי בגוף, חולי בנפש. לא יכול להיות, זה לא יקרה. צריך קודם כל הסר כעס מלבך, שאדם בלב שלו נקי לגמרי, אין לו כעסים על אף אחד, אין לו בלב שלו טינה על אף אחד, הוא לא רוצה לראות בעדו של אף אדם לעולם, הוא לא רוצה לראות אף אדם מתרסק ונופל לקרשים. הוא שמח בשמחתם של יהודים אחרים, והנקודה הזו והמעלה הזו הולכת ומתפתחת אצלו יותר ויותר. וזה המתכון, אומר שלמה המלך, שבאמת שאדם יחיה בצורה שלווה ורגועה כל חייו. הוא לא יקנה לעולם, כל חייו יהיה שמח, איש שמח, אדם שמח, בן איש, בן אישה כמובן, אדם שמח במהות שלו, אדם עם קרן אור בתוך ליבו, בתוך נפשו ונשמתו, שהקרן אור הזה הולך ומתפתח ומתפשט הלאה והלאה, וכל המתקרב אליו נהנה מאותו קרן אור, והולך ומהיר ותופח על מנת להתפיח, והולך ומהיר אחרים, וזה הדבר הגדול ביותר. מה מונע מהאדם ומה הקיר החוצץ בדבר הזה? עניין הכעס, עניין הרבה מידות שהן לא טובות, אבל עניין הכעס, עניין הכעסים, עניין הרתחה, שאדם נרתח בתוך תוכו וליבו רותח, ויש כאלה שמרוב הרתיחה הזאת, על דברים שקורים איתם בחיים שלהם, לא יכולים לישון בלילה, כי הוא אמר לו, והוא עשה לו, והוא לקח לו, וכל אחד, והוא חושב עליו ככה, והוא לא נרדם בלילה, והוא לא מתהפך, וכולו אכול בעצבים. אדם מסכן, אדם אומלל, ויש אנשים שמכירים למצבים האלה בגיל 60 ובגיל 70, אנשים שהם מסכנים פשוט, אומללות, מסכנות עליהם, והם בוחרים לחיות את החיים בצורה כזו אומללה, וכזו כל כך רדודה ושטוחה, ובעצם לתת ליצרת השליטה על החיים, על החיים שלהם, וחבל מאוד. ולכן אומר שלמה המלך ונתן לנו את העצה הייעוצה בעניין, אסר כעס מלבך ועבה רעה מבשריך. ולכן אומרת הגמרא במסכת ברכות ו' עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אמר רבי יוחנן משק, בשעה שקדוש ברוך הוא ברא את כל העולם כולו, אחד הדברים החשובים של לדעת אותם, אין לנו איסור בתורה, לא כתוב בתורה אל תכעס, אבל אומרים לנו מפרשים, תדע, אתה לא יכול לקיים את התורה כולה. לא תוכל לעבור, לא תשנא את אחיך בלבבך, ולא תוכל שיקוים בך, יהיה שלום בחילך, שלווה בארמנותייך. לא תוכל שכל הפסוקים והדברים הנהמרים על כל אחד שהוא בעל תורה ומחזיק בתורה, הוא לא יוכל לעולם, לעולם, לאחוז בדברים ולקבל אותם ולחיות אותם, אם הוא לא יקיים את אותם מידות והנהגות. אם הוא לא יקיים את זה. חז"ל אומרים, המדרש, המדרש רבה אומר, משה רבנו כעס בשלוש מקומות ונתעלמה ממנו ההלכה. ההפסד הוא הפסד גדול. משה רבנו כעס בשלוש מקומות, בשלוש זמנים, בשלוש מקרים, ונתעלם ממנו ההלכה לדעת, כי אדם שהוא כועס, הוא לא שולט בעצמו, אין לו ביקורת עצמית, הוא מגיע, איך אנשים מגיעים? תשאל את רוב רובם המוחלט של הרציחות של אנשים ששפכו דם. הם לא התכוונו בכלל לשפוך דם. אנשים בודדים תכננו את המעשה ואמרו, ואני אראה לו מה זה, ויצר הנקמה בער בתוכם, והחליטו ועשו את המעשה. אבל יש אנשים שפשוט לא שלטו בעצמם, לא תכננו את זה. על ריב על חנייה, ריב על רכוש, ריב על ממון, ריב על כל דבר כזה או אחר, אמר מילה פה, אמר מילה שם, פגע בכבודו. רגע של, רגע פשוט, הוא אדם מצטער אז אחרי זה כל החיים, הוא יושב בכלא כל החיים שלו, בין הקירות, מי שעשינו שיעורים בכלא, אתה רואה אנשים שהיום שלהם, והאתמול שלהם, והמחר שלהם, ולפני חודש שלהם, זה בדיוק אותו דבר, שום דבר לא השתנה, אותם קירות, אותם תנאים, אותו דבר, אותו אוכל, שום דבר לא משתנה, אותו דבר, בדיוק, החיים לא מזכים, כאילו החיים לא זזים להם.
אומללות ומסכנות. אז הוא לא רואה שהוא הולך אחרי זה לשם מעשר עולם, או 20, או 30, או 40, הוא לא רואה את זה. הוא מסתכל באותו רגע, הוא לא חושב על המעשה אפילו. ולכן שולט בו יצר הכעס, ויצר הנקמנות, ויצר של לבוא ולהוכיח ולהרות. קום, תירגע, מי אתה? אסר כעס מלבך, עבר רעה מבשריך. לא תסיר, כל הרעות יכולות לבוא אליך. תסיר את זה באותו רגע, תחליט, אני לא קרה שום דבר, אז מה אם הוא אמר, מה הוא, אף אחד לא בורא עולם. לא, הוא קילל אותו, היא קיללה אותה, מה זה משנה אם הוא קילל אותך? תהיה ביניך כברכה. יהיה ביניך כברכה, תברך אותו גם אתה את אותו אחד. הוא קילל, אתה תברך. לך לא מזיז בכלל. אמר לך ככה, מה זה אכפת לך, מה זה מעניין אותך? בור עולם, ריבונו של עולם, תפלל לב שיחזור בתשובה. שישוב בתשובה. אדם לא מתעסק בדברים שהם רמה נמוכה. זה לא הרמה שלך, זה לא הרמה שלך. אדם שעובד השם לא אמור לגעת בו דברים האלה. לא אמור להתקרב אליו אפילו דברים האלה. עד רבה, אם רעב שונאך, אכילהו לחם. אם צמא, אשקהו מים, אומר שלמה המלך. אם השונא שלך רעב, תאכיל אותו. תאכיל אותו בהכי טוב שאתה יכול. תשקה אותו בהכי טוב שאתה יכול. ואז עד רבה, אתה תראה את הישועות אתה בעצמך. אתה בעצמך תראה את הישועות. כי יש אנשים שמחליטים לחיות חיים של אומללות, של מסכנות בתוך נפשם, בתוך הנפש שלהם. ואין גלות גדולה מהגלות הזאת, כי זה מה שמונע ממך לצאת ולפרוץ קדימה. זה מה שמונע ממך לצאת ולעשות ולפעול בעולם. ולהעיר את העולם, זה מה שמונע ממך. זה אחד הטריקים של יצר הרע פשוט, יש לו הרבה טריקים, בלי סוף. הוא מחפש רק כל אחד, ולפי נפשו, לפי טבעי נפשו, איפה הוא יפיל אותו? איפה הוא יגרום לו, איפה עושים את המכשולים שלו? ואז הוא קובל והורס לו את החיים. ולדעת, הגמרא בברכות, דווקא כ"ח עמוד ב', אומרת שמה הגמרא, אמר להם שם, אז רבן יוחנן בן זכאי, לפני שנפטר, היה אומר לתלמידיו, אילו לפני מלך בשר ודם היו מלכים אותי, שהיום כאן ומחר בקבר, שאם כועס עליי, אין כעסו כעס עולם. אף על פי כן הייתי בוכה, היה בוכה. עכשיו מוליכים אותי לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שהוא חי וקיים לעולם ולעולמי עולמים, שאם כועס עליי כעסו כעס עולם. ואדם יודע שלא רק שאני לא אחיה בנפש שלי, בתנועת נפש כזאת, שאם לכעוס או להקפיד או להחזיק בלב, אלא נפש משוחררת בדיל ויעבור כל העולם כולו, ככה הוא חי את זה בנפש שלו. אז עד רבה ועד רבה, הוא יודע שאני צריך להגיע למצב שאני לא יכיס אף אחד. הוא בן בנו של קל וחומר, את ריבונו של עולם, את מי שברא ומקיים ומחיה אותי בכל רגע ורגע. אז בן בנו של קל וחומר, איני ומגמתי ומחשבתי, לא צריכה להיות פנויה בכלל למה שנעשה לי, אלא מה אני עושה, מה אני גורם, כלפי הבורא ברוך הוא. וכמובן כלפי הבורא ברוך הוא, וכלפי כל בריאה ובריאה של הקדוש ברוך הוא פה בעולם. שאני לא אגרום ליהודי אף יהודי להיחשל בכעס הזה. שאני לא יעקוץ אף אחד, שאני לא אתקור אף אחד. יש כאלה אנשים לא חיים. הוא כל יום זורק חצים, לתקור אנשים, לעקוץ אותם. כל יום. כל יום. יש קלה כלפי החמה, יש חמה כלפי הקלה. הייתי אצלך אתמול בערב בבית, או שבוע שעבר שהתארחתי אצלך. שאני הייתי קלה, הבית שלי היה יותר נקי מהבית שלך. זה לא היה נראה ככה, והמצעים לא נראה, כל אחד מהשטויות שלו. מחפשים רק לעקוץ, לזרוע רע על כל הזמן. סכסוכים, פירוט בלב, כל מי שחרר, אין אומללים יותר ממכם הרי. מי שעושה ככה, מי שחי ככה, אין אומלל יותר ממנו. אין אומלל יותר ממנו. לכן אדם צריך לדעת לשחרר, ועד רבה, לא רק שהוא, כעת בורא העולם לא יכיס, שאני לא יכיס אף בריאה והבריאה בעולם הזה. ואני לא יעקוץ אף אחד, ואני לא יצער אף אחד. וגם אם עשית וקרה, אמרת איזה משהו, אתה תדע ללכת לרפות את נפשו, להתנצל. אתה יודע שאתה בא לספוק הרגע. אתה נכנס לסיטואציה, אתה מבין, אתה קצת טקטיקה, אתה יודע. אתה הולך להיכנס לסיטואציה שאתה הולך להיות שק חבטות. אבל אתה אומר, ריבונו של עולם, אם זה ישחרר נפש של יהודי, אני אלך יהיה שק חבטות. אם זה יעשה טובה ליהודי, אני מוכן להיות שק חבטות בשבילו, למענו. למענו, בשבילו שהנפש שלו תשתחרר. כי זה הדבר החשוב ביותר. לא לגרום ליהודי בגללי צער. ואפילו אם אתה נקי כפיים, לא קשור אליך. אבל אתה יכול לעשות כרגע איזה משהו, איזושהי פעולה, שתגרום ליהודי האחר שהנפש שלו תחיה, והוא ישתחרר ויהיה לו טוב, עד רבה ועד רבה. אשריך שזכית לזה, אם אתה יכול לעשות את זה. ולכן הגמרא שם בברכות אומרת שם, דווקפת עמוד ב', אומרת שם הגמרא, לא תרתח ולא תחטא, אומרת הגמרא. לא תרתח, אתה תגיע למצב של רתיחה בנפש שלך. וגם לא תחטא. כי החטא הזה של הכעס יביא את האדם לעוד הרבה, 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 זה אביזריו של הרבה עבירות.
מדובר פה באביזריו של הרבה עבירות שהסתעפו מכאן, שיכולים להגיע עד לכדי שפיכות דמים, והדבר הוא בנקל. הדבר הוא בנקל ופשוט מאוד. פשוט מאוד. אנשים יכולים להגיד, לא אכפת לו אחרי זה כלום, אני אראה לו, מה זה יעזור לך, תראה לו? מה זה יעזור לך? תחיה עד רבה, לך אליו, תעשה שלום, תהפוך פאזה, יש דרכי גישה וחשיבה אחרות, מעבר למה שאתה רואה כרגע בתוך הראש שלך. ולך תתייעץ עם דעת תורה בעניין ותשמע ותראה מה נכון יותר ומה כדאי נכון ליותר לעשות ובאיזה צורה לפתור את הדברים. ולכן, לכן חז"ל אומרים לנו שם בגמרא, מביאה הגמרא שמסגם בברכות נ"ד עמוד ב' אומרת שם בגמרא, אמר רבי יוחנן, אפילו בשעת כעסו של הקדוש ברוך הוא, זוכר את הצדקים, את הצדקים שנאמר, ויהי בשחת אלוקים את הרי הכיכר ויזכור אלוהים את אברהם, כתוב שם. זאת אומרת, גם הכעס, אם קרה ואתה מראה פנים כועסות, הוא מבוקר תמיד. קרה, חז"ל אומרים לנו בחינוך ילדים, צריך לפעמים להראות כעס הפנים, לא כעס הלב. בלב שלך אתה שמח ומאושר. אבל כי אתה תמיד מבוקר, שום דבר לא שולט בך. הלב שהוא רותח בדם, הוא גורם לך לחוסר שליטה. יהודי בחיים שלו לא מגיע למצב של חוסר שליטה. בחיים שלו לא יכול להגיע למצב שהוא לא שולט בעצמו. ולכן הגמרא אומרת, כמה זה חמור, גמרא בשבת קופי עמוד ב' אומרת שם הגמרא, אומרת שם הגמרא ואומרת, המקרה בגדיו בחמתו, והמשבר כליו בחמתו, והמפזר מאותיו בחמתו, אומרת הגמרא, יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. מאיפה פה לעבודה זרה? לא הגזמת? אומרת הגמרא, לא הגזימה בכלל. יהיה בעיניך כעובד עבודה זרה. מי שמשבר כליו בחמתו, קורע כסותו בחמתו, אומרת שם הגמרא, מפזר מעותיו, תקה הולך, פזר, זורק בחמתו. אומרת הגמרא, אתה הגעת למצב של חוסר שליטה. מי עובד עבודה זרה? אדם שאיבד שליטה לגמרי במהות האלוקית שלו, בהתבננות השכלית, אותו דבר, אתה באותה סיטואציה. יהיה בנך כעובד עבודה זרה. זה בדיוק אותו דבר. שירה הגמרא ואומרת שם, שכך אומנותו של יצר רע, היום אומר לו עשה כך, למחר אומר לו עשה כך, עד שאומר לו לך עבוד עבודה זרה והולך ועובד. כי יצר רע לדעת, הוא לא בא לאדם בפצצת אטום. הוא לא בא לך, הוא תופר אותך יפה, לאט לאט הוא יתפור אותך. תיחשל במידות. תיחשל בלהציע עצה לא נכונה ליהודי. אחרי זה קיבלת מעמד וכוח, מה, אתה לא תשתמש בכוח שניתן לך? מה, אתה פרייר? מה, אתה פרייר? תתחיל להשתמש בכוח. אנשים שרים למרותך, אנשים תלויים בך, תשתמש בכוח הזה, כך הוא אומר לך, מה, כולם משתמשים, מה, אתה לא משתמש? מה, אתה פרייר? מה, אתה עוף מוזר? מה פתאום? זה דרכו של עולם. תשתמש בכוח, ואז תכתה בחטא יוערה, ולאחר מכן אתה כבר תשתמש בכוח, תתחיל לרדת מהפסים, ותעבור עבירות, ותרשה לעצמך, ועכשיו תתחיל לחשוב בעצמך, אני ואפסיות, שום דבר לא יגדל ממך. שכחת את אלוקים כבר, שהוא הושיב אותך לכיסא הזה, שם אותך בניסיון, בוא תתמודד בו, בוא תראה אם תיחשל או לא תיחשל. ולכן לדעת יצרה לא מביא ולא יפיל את האדם ויגרום לו, בוא תעבור בבת אחת, לא. תעבור עבירה, רק תשקר, אחרי זה תדבר לשון הרע, אחרי זה תרמוס, אחרי זה תדרוס אנשים אחרים, על בשביל להגיע לתפקיד, תתעסק בפוליטיקה, ותהיה פוליטיקאי, תתחיל להיות אדם, אדם, אדם עם סירחון, וקופת שרצים מאחריך, ותעלה ותעלה ותעלה, ובורא עולם משים אותך בראש הפירמידה, כדי בשביל להישמדם עד יד. תהילים צדיק בית, איש בר לא ידע, וכסי לא יבין את זאת, בפרוח רשעים כמו עשב, ויציצו כל פועלי אבן. למה בורא עולם מגדל את הרשעים ומרים אותם? למה? למה פשוט? אני אביא אותך לקצה הפירמידה שכל העולם מכיר אותך, ואז לעד כולם אני אבזה אותך ויוריד לך את הראש לעד כולם. ככה זה עובד. ככה זה עובד. אז בואו לעולם מגדל אותה, מרים אותה, אתה במה לא הולך לכתוב בשגרון הגדלות שלך. חושב שאתה ואתה ואתה ושכחת אותי. שכחת מי הניח אותך במשבצת שבה אתה נמצא. מי שם אותך שם? מי נתן לך את האפשרות הזאת? נתן לך כוח, בשביל מה? תשתמש בו לקדושה. תעזור ליהודים, תעזור לעם ישראל. קח את זה למקום הכי חיובי שרק אפשר. ולא תיקח את זה למקום שבו אתה משתמש בדברים, ואתה, כי זה המהות של האדם. גמרא ירובין אומרת שם, הגמרא מביאה שם דף סמכי, אדם ניכר בשלושה דברים, בכוסו, בכיסו, בכעסו. אם בכוסו אחד אתה מברך,
בכיסו, כמה אתה נותן צדקה, כמה אתה, ידיך, היד שלך פתוחה, הלב שלך פתוח. פתאום, בעולם רק תיתן לי יותר ורק משהו שאני יכול לתת. ואתה יודע, רבי משל, אם היית רק נותן לי יותר, אתה יודע שגם את זה הייתי נותן. לתת ולהעניק לעם ישראל. ובכעסו, אתה קל לכעוס או קשה לכעוס? מי אתה? קשה להכעיס אותך או קל להכעיס אותך? מי אתה? מה אתה? מה המהות שלך? מה בתוך הנפש שלך? מה קורה איתך בתוכך, בפנים, בפנים? זו החקירה הפרטית שכל אחד ואחד צריך לחקור אותה בתוך עצמו. ולראות שיצרה לא תופר אותך מבפנים. כי אתה לא יודע מה נותן לך, מה יכול לתת לך שיערוב לך בפינה. ולכן הגמרא בפסחים אומרת שם הגמרא, נפסה מחווה במודבט אומרת שם הגמרא, ריש לקיש אמר, כל אדם שכועס, אם חכם הוא, חוכמתו מסתלקת ממנו. אם נביא הוא, נבואתו מסתלקת ממנו. אם חכם הוא, חוכמתו תסתלק, ואמר, אומרת שם הגמרא ומשרה ואומרת, שכל הכועס, אפילו פוסקים עליו גדולה משמיים מורידין אותו. פסקו לך גדולה משמיים. כעסת? לך, אתה לא מגיע לך גדולה הזאת. תרד, רד למטה. רד מהבמה, אתה לא מגיע לך. אתה גם יתנו לך את הבמה וירים אותך גדולה, ומה אתה עשית? תשתמש בשביל להתגאות על אנשים. תבוא לעבודה שלך בבוקר, תחפש איזה עובד חלש, תתפוצץ עליו ליד כולם, תבייש אותו, תלבין אותו ברבים. בשביל להראות כוח, שיפחדו ממך, הנה הרודה נכנס. במקום בצורה מכובדת, תגיד שלום לכולם. תהיה נעים על הבריאות, אהוב על הבריאות. תשתף את האנשים, תתייעץ ונמלח במי שקטן ממך. מה דעתך בעניין? מה אתה חושב? גדול, קדוש ברוך הוא התייעץ עם מלאכים, הגמרא אומרת. נעשה אדם בצלמנו, כדמותנו. מתייעץ, מדבר, משתף, שיח. מה דעתך? מה אתה חושב? איך אתה רואה? באיזה עין אתה רואה את זה? יפה, נקודה חשובה, לא חשבתי על זה. אפילו עם הבן שלך. אפילו עם הילדים שלך. בין מלוא של קו החומר עם אשתך, שאתה שתף אותה מדי פעם, בהחלטות, בדברים, תן לה את ההרגשה, ודאי, אני מעריך אותך, אני מעריך את דעתך, את חשיבתך. מה את אומרת? אשתי היקרה, חכמה, יש לך בינה יתרה, בואי תגידי לי. אבל אנשים פספסים את זה, אנשים פספסים את זה. אבל לדעת, אם האדם חוכמתו מסתלקת, נביא ונבואתו מסתלקת ממנו, פסקו לך גדולה משמיים מפסת, עבור רגע אחד שנזדת לה יצרה, אבל אדם הרותח להשתלט לך לשכל. רק בשביל זה. רק בשביל זה. כמו שהגמרא שם בפסחים אומרת שם הגמרא דף פיזן עמוד ב', אומרת שם הגמרא, אדם שכעס על אשתו, לחם משגרה, לבית אמא. לכי לבית של אמא שלך, לכי למאיפה שבאת, לכי, אופי, מה זה הדבר הזה? מה זה הדבר הזה? יש לפתור, תפתור דברים, תעשה, תישב, תדבר, תשוחח. מה אתה משליך אנשים כאילו מחפץ? לא עושים ככה. חושבים, מביאים דברים לידי מעשה, משננים דברים בתוך, מתוך דעה אלוקית, וככה עושים וככה פועלים. אבל יצר הרע ירצה שהאדם ירסק את עצמו בידיו, וזה מה שהאדם עושה, ובזה הוא מפיל הרבה. ולכן הגמרא שם בפסחים אומרת שם הגמרא, קופית ג' עמוד ב' אומרת הגמרא, תנו רבנן שלושה חייהם אינם חיים, הרחמנים, עניני הדעת והרתחנים. חייהם אינם חיים. אתה חי ואתה מת כל יום. כל יום אתה מביא את עצמך, אתה מכניס את עצמך לגיהנום. אתה את עצמך שם בתוך הגיהנום. למה אתה חווה את זה? למה אתה עובר את זה? מה יכול לפתור את זה? שב תלמד תורה. שב תלמד תורה. התורה תיתן לך את הכלים להדן את הדברים הללו. התורה תיתן לך את הכלים להתגבר על זה ולכבוש את היצר הרע. הזה שנותן לאדם, פורר לו את הפתח בשביל שיתרסק בו. ולכן רבנו אריזל כותב שבשער קדושה, שרבו, ספר השם הביאו שם כמובן מערך, הוא כותב את זה על רבנו אריזל, רבו היה מקפיד ביותר לא להגיע למידת הכעס. כי בכל אבון אדם מלכלך את נשמתו. אבל שכועס האדם, הוא מחליף את נשמתו. האדם אם עשה אבון, עשה עבירה כזו או אחרת, הוא יכול להגיע למצב שהוא מלכלך את הנשמה שלו. אבל אדם שכועס הוא מחליף את נשמתו. מחליף אותו בנשמה בהמית. הנשמה הקדושה יוצאת ממנו. יוצאת ממנו הנשמה הקדושה. ולכן, הזוהר כותב, זוהר פה, זה מביא את זה רבי שמעון בזוהר, בתיקוני הזוהר, תיקון ממחה דף פה, הוא כותב שם על הפסוק, לא תבערו יש בכל מושבותיכם ביום השבת. מי שאסור לבוא ולפעול כל פעולה בשבת קודש, מלאכה שהיא אסורה, אתה מדליק אש, אתה משתמש באש, עברת איסור דאורייתא, לקטה אש, בישלת,
אתנת את הרכב, הכל הצתה, הכל אש. אתה מבאר, מבאר אש ביום השבת. ונקראתה הנפש ההיא מקרב עמה, אבל כותב שם רבי שמעון, מי שכועס, הוא בפרט בשבת, מדליק את אש הגיהנום בשבת. מדליק שגם היא קבועה בשבת, מדליק אותה. מדליק אותה, כי התורה, השבת כולה מביאה שלום, שבת שלום, מביאה שלום לעולם. אתה מפריד, עושה פירוד ביום השבת קודש. כועס בשבת. סיבה כזו, אחרת זו לא משנה. לא משנה. חינוך ילדים, כעס הפנים, סיפור אחר. בלב שלך אתה שמח. אף אחד לא יקר לך את חדוות השבת. לעולם לא. ולכן שאדם עסוק בתורה, במצוות, אתה לא תבקוש את הדברים האלה. אתה עסוק בטוב, עסוק בחיל. עסוק כל הזמן בלעשות טוב. ולכן הגמרא בנדרים, דווקא פת אומרת שמהגמרא, אמר רבי שמואל בר נחמני, אמר רבי יונתן, כל הכועס, כל מיני גיהנום שולטים בו. אין סוג של גיהנום, אין סוג של אבון, אין סוג של רוע ורע שלא ישלוט בך, מי שכועס. אין, לא קיים, לא קיים. כל דבר רע שקיים בעולם, מי שכועס זה שולט בו. שולט בך. שנאמר, ועשר כעס מלבך, ועבר רעה מבשריך, ונרע אל הגיהנום. שנאמר, כל פועל השם למענו, וגם רשע ליום רע, ולא הוד, אלא שכל הדברים, שכל הדברים התחתונים שולטים בו. שנאמר, ונתן השם לך לב רוגז וכליון עינם ודיאבון נפש. אמר רבה בר אבונה, כל הכועס, אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. אפילו שכינה אינה חשובה כנגדו. שנאמר, רשע כגובה פה בא לדרוש, אין אלוקים, כל מזמורותיו. אמר רבי ירמיה, ממשיך ואומר, משכח תלמודו ומוסיף טיפשות. אתה שוכח את התורה שלך, ואתה מוסיף על עצמך טיפשות על טיפשותך. טיפשות על טיפשותך, כי כשומר המלך אמר, בכל את פרק זין פסוק ת' כי הכעס בחיק כסילים ינוח. אתה טיפש, אצל מי נח הכעס? יש אחד אומר, אני יש לי פתיד קצר. השני אומר, אני אין לי פתיד בכלל, אני ישר נדלק. כל אחד. זו מה זה אומר עליך? שאתה סתום עם תעודה, עם חותמת, זה מה שזה אומר עליך. אין שום מילה אחרת. אתה סתום עם תעודה, עם חותמת, שמים עליך שבע חותמות. זה מה שאתה. כמה רשע ליום רע. ככה הוא אמר שלמה המלך, כי הכעס בחיק סילים ינוח. אתה טיפש לגמרי, נגמר. חתום עליך, שלמה המלך חתם עליך כבר. ממשיך ואומר, רב נחמן מחמן בר יצחק אומר, בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. תדע לך, אתה אחד שכזה שכועס, מתעצבן, מפחדים ממך ובו. עוונותיו מרובים מזכויותיו. אש הגיהנום, דלת הגיהנום יותר פתוחה לך מאשר הדלת של גן עדן. אתה רשע לשמיים, אתה בוודאי אתה שנוי לשמיים, אם אתה אחד שנוח לכעוס. אחד שכזה שאתה, בידוע שעוונותיו מרובים מזכויותיו. שנאמר, הוא בא על חמה רב פשע. אתה בא על חמה רב פשע, יש לך הרבה פשעים כנראה. הרבה פשעים, אתה שונא בלב שלך. אתה מסוגל לשלוח מישהו, לשבור למישהו עצמות, להרוג מישהו, אתה הכל יכול לעשות אותה. אין לך גבולות, כי הכעס שולט בך, אתה לא שולט. אתה נשלט, אתה לא שולט. מישהו נשלט אוי לו ואוי לנשמתו. יהודי בא לעולם הזה לקבל שליטה, שליטה ולאחוז את העולם ולצלוח אותו. ומשיך ואומר, אומרת הגמרא, שאלמלא חטאו ישראל לא ניתן להם אלא חמישה חומשי תורה וספר ישוע בלבד. ממשיכה ואומר, למה כל זה קרה? כי ברוב חוכמה, רוב כעס. הרבה פעמים מוסף דעת, יוסף מחוב. מוסיפים לך חוכמה, מוסיפים לך דעת משמיים הכל, אבל גם אם זה מגיע, הרבה משימות שמגיעים לך. אתה שומע שיעור כזה, אתה שומע דברים שקשורים למידת הכעס, ואתה אחד כזה. אם אתה לא חורט את זה לדגלך כרגע, מול העיניים שלך, אליי זה לא יתקרב. לי זה לא יקרה יותר. אצלי זה לא ייכנס בתוך ביתי. אתה בגלות תיחשל, ותיחשל עוד פעם ועוד פעם, ותמשיך לחיות בגלות. תמשיך לחיות בגלות. לכן הגמרא בקידושין דף מ' עמוד ב' אומרת שם הגמרא, רגזן לא עלתה בידו אלא רגזנותו. שום דבר לא עלה בידו. רק הגזנות שלו זה מה שבסוף הוא קיבל. מה נשארת? עם העצבים שהוצאת. ועם הלב שלך שאתה עומד לתת לו להתפוצץ עוד שנייה. ולכן אתה עובר פה התקף לב, ופה ניתוח לב פתוח. ופה עורקים סתומים, הכל, הרופא הוא מאשים את הסוכר, וזה מאשים את השומן, וזה הכל לך, אבל אתה יודע בתוכך ממה הלב שלך סתום. אתה יודע. אתה יודע ממה הלב שלך סתום. אין מה לעשות, אתה מעמיס עליו, פוצץ אותו, פוצץ אותו, כמה הוא יכול לסבול? כמה הוא יכול לסבול? כמה אתה יכול להעמיס עליו? ולכן,
אומרת שם הגמרא בקידושין דף עין א', אומרת, אמר רב יהודה, אמר רב, שם בין 42 אותיות, שם קודש, אינו מוסרים אותו אלא למי שצנוע וענב, והוא עומד בחצי ימיו ואינו כועס. לאחד כזה תמסור את השם הזה. אחד כזה מוסרים אותו. כי 42 חוזר במספר במקומות מיוחדים בתורה, בכמה וכמה מקומות. מסוד בני ישראל פרשת מסעי, מה כתוב שם, מתארים את העלייה והיציאה ממצרים, עד שהגיע לפסגה, כניסה לארץ ישראל. נאמר שם היד הגדולה, היד החזקה והיד הרמה. שלוש פעמים נאמר יד, יד בגימטריה 14, 14 כפול 3 בדיוק 42. 42 מסעות שעברו עם ישראל במצרים. פרשת קריאת שמע, הפרשה הראשונה של קריאת שמע, ואהבת עד ובשעריך, בדיוק 42 מילים, בדיוק. הרי המקלט כתוב שם, הרי הלווים, נאמר במדבר שם פרק למדה, פסוק וב, ואת ההרים אשר תיתנו ללווים את ששת הרי המקלט, אשר תיתנו נוס שם רוצה רוצח, ועליהם תיתנו 42 עיר. גם פה אתה רואה את זה. ואומרת הגמרא בסנדרין, נפקופי עמוד ב', אומרת שהגמרא, לעולם יעסוק אדם התורה במצוות אפילו שלא לשמה, שמתוך שלא לשמה יבוא לשמה, שבשכר 42 קורבנות שהקריב בלק, זכה ויצא ממנו רות בסוף. והרי למדנו שנאמר שם, שלשמה משלו בא לשמה, הוא זוכה שיצא ממנו בסוף דורות שיעשו כן לשמה. אבל אנחנו רואים שהדבר הולך וחוזר. 42 שמות, אותיות קודש, שם קדוש, למי אתה מוסר אותם? רק מי שיש בו את הנקודות הללו, שהוא ענב וצנוע ואינו כועס, עומד בחצי ימה ואינו כועס. אחד כעס לא מתקרב עליו, אתה צריך לעצבן אותו. אתה ככה, אתה ככה, באמת, מה אתה אומר? טוב, יכול להיות, שתהיה בריא, השם ישמח אותך, תצליח, הולך. אבל אמרו עליך ודיברו עליך והכל, אתה יודע, הקדוש ברוך הוא, אני הדיין, אני השופט. אני אחראי על הפה של כל אחד בעולם הזה. לא אחראי, מה לא, אני אחראי על הפה שלי. אני אחראי על הפה שלי ועל הלב שלי, לשמור אותו טהור ונקי. שלא יתקרב עליו שום דבר, שום דבר, שהוא לא רצון השם. שהוא לא יתקרב עליו. למה? כי מי שכועס, מרובים אבונותיו, מרובים מזכויותיו. ואז מה זה אומר עליך? שאתה רשע. אם האבונות שלך מרובים לזכויות שלך, שאתה ודאי רשע. ואז הגמרא בסנהדרין קופי דלף עמוד בית אומרת שמה הגמרא, שכל זמן שרשעים בעולם, חרון אף בעולם. עבדו רשעים מן העולם, נסתלק חרון אף מן העולם. זאת אומרת, מה אומרים עליך משמיים? אותה ולא תהיה בעולם, עד כדי כך. לא שאדם רשע לעשות משהו עם נשמתו, לעולם לא. נשמה שלך זה פיקדון מת הבורא, הוא יחליט, הוא נתן אותה, בעל כורכך אתה נוצר, בעל כורכך אתה נולד, בעל כורכך אתה מת. אף אחד לא שאל אותך, אם לבוא לעולם או לצאת מהעולם הזה. רק באנו למשימה. אבל עד כדי כך, אדם לאיפה הוא מגיע? כל הזמן שרשעים בעולם, חרון אף בעולם. חרון אף בעולם. נסתלקו הרשעים, נסתלק חרון אף איתם ביחד. ולכן המשנה באבות פרק ב' משניות אומרת שם הגמרא, רבי אליעזר אומר, ואל תהיה נוח לכעוס. אל תהיה נוח לכעוס. מישהו יקרום לך לכעוס, כמה זה רחוק ממך. כמה זה רחוק ממך. ולכן המשנה שם באבות ממשיכה ואומר במשניות ג', ארבע מידות בדהות, נוח לכעוס ונוח לרצות שמרצים אותו, יצא שכרו בהפסדו. קשה לכעוס וקשה לרצות, יצא הפסדו בשכרו. קשה לכעוס ונוח לרצות, חסיד. נוח לכעוס וקשה לרצות, רשע. ככה המשנה שם אומרת. אדם יהיה קשה לכעוס, קשה או להכעיס אותו, כי אלה בלתי אפשרי. מה זה אומר? שמישהו מנסה, אז הוא מוריד אותך ברמה. בוא, אני אמשוך אותך לרמה יותר נמוכה. אני לא שם. אתה אומר, אני לא שם, ככה אתה אומר. אני מפה לא יורד, סליחה. הסוג של השיח והדיבור הוא לא בשבילי. תצטער, שלום, כל טוב. ישחית לך דאורייתא, כלומר, בתענית זה משהו אחר, אומרת לנו, ישחית לך דאורייתא, שאדם נרתח ורותח, ריתך של תורה שהיא מותרת ודאי, שזה ודאי עניין אחר, שאור התורה זורק ממך, זה סיפור אחר. זה סיפור אחר. אתה רואה טעות, אתה רואה אבון, אתה רואה משהו שמקלקלים, שעושים את התורה כקרדום לחפור, אתה בא, דופק על השולחן ומרק את הבעל תובע את כבוד השם, כבוד התורה, זה סיפור אחר, לא על זה מדובר. מדובר בפן אישי. מדובר בפן אישי שאדם בתוכו, בתוך עצמו. ולכן אומר, מביא שם העבוד עד רבי נתן, שם פרק א' הוא מביא, ואל יהיה אדם מקפיד על דבריו, שכל המקפיד על דבריו משכח את דבריו, שכן מצינו במשה רבנו. ששכח את דבריו שנאמר, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא הבאים למלחמה, והרי הוא אומר בפקודי החיל, ויקצוף משה על פקודי החיל. קצף משה על פקודי החיל, ויאמר אלעזר הכהן אל אנשי הצבא. למה לא משה? אלא מלמד אותנו שכל המקפיד על דבריו משכח את דבריו.
אדם יהיה נוח, אדם יהיה רך כקנה. לעולם יהיה אדם רך כקנה, אל יהיה קשה כארז. רך כקנה. ולכן המדרש תנחומה כותב ואומר, אמר רבי יהושע בר נחמני, מפני ארבעה דברים הזקנה קופצת על האדם. למה אתה בן 35-40, אתה נראה אחד בן 60. למה? זקנה קופצת על הפנים שלך. מי שרואה אותך כאילו עברת חיים, שלוש גלגולים כאילו עברת. כך אומר המדרש. אמר רבי יהושע בר נחמני, מפני ארבעה דברים זקנה קופצת על האדם. אחד מהם, כעס. קטן יהיה אדם, אתה כולך נהיה אדם כמו אתה בן 60. כאילו אתה בן 60, זה מה שאתה צריך. זה מה שאתה צריך, במקום שאתה תהיה צעיר ורענן. אתה רואה גדולי ישראל, תלמידי חכמים, בני 75-80, נראים לך בחורים צעירים. יש כאלה, אתה הולך אליהם, אור על הרעננים, פעלתנים, המוח חושב, הראש חושב, התבונה, אין להם גלות בתוך הנפש. יש כאלה, יש להם גלות. גלות בדיבור שלהם, גלות במחשבה, גלות בכל, בנפש שלהם. הם לא חיים בגלות, הם משוחררים. אתה משוחרר, אתה זוכה לזה רק עם התורה. רק עם התורה אתה יכול לזכות את זה. ואומר על קוד שימוני כותב, כשם שחייב על נזקי חברו, כך חייב על נזקי עצמו. אתה חייב, הזקת לחברך, אתה חייב. אתה חייב על הנזקים גם שאתה עשית על עצמך. מטלש בשערו, מקורע בכסותו, משבר את כלם, מפזר מאותיו וחמתו, פטור מדיני אדם. אבל דינו מסור לשמיים. שנאמר, ואח את דמכם לנפשותיכם מדרוש. רבי שמעון בן אלעזר אומר, מטלש בשערו, מקרע כסותו, משבר כלה, מפזר מאותיו, יהיה בעיניך כעובד אלילים, כמו שהגמרא שם אמרה. שלא אמר לו יצר רע וכולו, הולך ועובד עבודה זרה, כמו שהגמרא דורשת. ככה ממשיך פה ואומר. ולאחר מכן אומר, הלקח טוב כותב, והי כי זקן יצחק, ותיקן העיניו ומראות, מלמד שהכעס מסלק את המאור. מלמד שהכעס מסלק את מאור העיניים. עיוורון למה יכול לבוא לאדם? לא רואה. לא רואה למה זה, הכל מהכעס. הכל מהכעס. זאת אומרת, זה לא רק איזה מידק, אין פרמטר שבא האדם, אם הוא נופל בדבר הזה, שאתה לא מפסיד. שאתה לא מפסיד, אתה יוצא טיפש, אתה יוצא לא חושב, אדם שבכלל אין לו שום דעה בשום עניין, אתה יוצא, וכל דבר גם שאתה מתחיל לעשות בחיים שלך, אתה מיד, אתה רואה, מוצא כישלון גדול. למה זה קורה לך? אתה בגלות בתוכך, את מי תוציא מגלות? למי תוכל לעזור? לעצמך אתה לא יכול לעזור. לפי שאין הכעס אלא בצד הגאווה שהוא קשה ממנו. שהכועס כעובד אל נחר והגאווה מצד אל זר. לכן להסיר הגאווה צריך שיכוון בשום יוד כה מלא כזה. ולאחר מכן הוו כה שהפשוט עולה, שהוא פשוט עולה ומעלה, הוא כתיב השיר על השם. ואדם שיש לו גאווה מפריחו מסלק שם השם, שם יוד כה ממנו. ובזה נותן כוח לקליפה שיהיה להם אחיזה באותיות ווקה שנסתלג בשמירתו ופוגם גם בשם היודקה. פוגם בשם הוויה. פוגם, כך כותב על הליכות ראובני. פוגם בנפש שלו, בשם הוויה שמלווה את האדם. הוא כהה במקום להעיר אותו בתוכו. להעיר שם הוויה ברוך הוא בעולם כולו וגם עליך בפרט. ולכן אומר רשי, ואיך הרף השם בם וילך כתוב שם, מאחר שעוד ים סרחונם גזר עליהם נידוי, קל וחומר, לבשר ודם שלא יחוס על חברות שיודיינו סרחונו. אתה כועס על מישהו? בוא אליו, תגיד לו, בוא אליו רגע, אני רוצה לדבר איתך. א', ב', ג', תגיד לו בפנים, תשחרר, תגיד לו, מה קורה? אל תחזיק בלב. תודיע. אולי הוא יגיד לך משהו, אולי יש לו להגיד לך למה אתה טועה, להסביר לך, להסביר את עמדתו. אתה תראה את הדברים בעין אחרת אחרי שאולי תדבר איתו. אל תחזיק בלב. למרות שאתה עושה אחד ועוד אחד, כמה זכות אתה יכול לתת לבן אדם? כמה? גם בזה תן כף זכות. תן לו, תשב לדבר איתו. תגידו א', ב', ג'. ממשיך ואומר על הפסוק, ויאמר אלעזר הכהן, לפי שבא משה לכלל כעס, בא לכלל טעות. אדם שכועס, אתה תבוא לכלל טעות. אתה תפעל לא נכון. משה רבנו נפל בזה, חז"ל אומרים לנו. שנית עלמה ממנו ללחות גאולי נוכרי. וכן, אתה מוצא בשמיני למילואים שנאמר, ויקצוף משה ללעזר ועל איתמר, בא לכלל טעות. בשמון האמורים, ויח את הסלע, שנאמר שם לאחר מכן, ויח את הסלע. בשמון האמורים אמר שם לעם ישראל. אתה תבוא לכלל טעות. אתה תבוא לכלל טעות, ולא יעזור לך שום דבר אחר. ולא יעזור לך שום דבר אחר, כי זה ריקבון. ואומר שם, ואומר רשי על הפסוק, רקב, עצמות קינה רקב, ואדם בעל חמה הוא ריקבון עצמות לכל. אדם שהוא בעל חמה, ריקבון עצמות. כולך ריקבון. לכל מי שנמצא איתך. אתה ריקבון אחד שלם.
ולכן כותב הכוזרי, הוא כותב, החסיד הוא מי הוא מי שמושל ונשמע בחושיו וכוחותיו הנפשיים והגופניים, ומנהיגם בהנהגה גופנית, וחסם הכוחות הכעסנים המבקשים לנצוח, אחר אשר נטל להם חלקם בניצוח המוהיל בדברי החוכמות והדעות וגערת האנשים הרעים. נפלת אליו. אם לא הצלחת, זה החסיד מי שמושל בזה. מי שלא, אתה נפלת לידיים שלו. ולכן אומר הרמב״ם במשנה תורה, ויש דעות שאסור לו לאדם לנהוג בהן מבינוניות, אלא ירחק מן הקצה האחד עד הקצה האחר. וכן החס, מידה רעה היא יד מאוד. וראו לאדם שיתרחק מן עד הקצה האחד, עד הקצה האחר, ולמד עצמו שלא לכעוס, אפילו שלא על דברי, לא על דבר שראוי עליו לכעוס. אם רצה להטיל אימה על בניו, על בני ביתו, על הציבור, אם היה פרנס, ורצה לכעוס עליהם פני שיחזרו למוטב, ירא עצמו בפנים שהוא כועס, כדי ליסרם. ותהיה דעתו מיושבת בינו לבין עצמו, כאדם שהוא מדמה, כועס בשעת כעסו, ואינו כועס כלל. כך הוא אומר. כך הוא אומר. כל בפנים אתה לא נופל בזה לעולם. אתה לא נופל ותקצין מזה עד הקצה האחרון. הרמב"ן, רבי משה בן נחמן, כתב איגרת נפלאה ביותר. נפלאה ביותר. שכל אחד צריך ללמוד, לקרוא ולעיין בה, ללמוד, בפרט אדם בעל חמה, הוא נכשל בניסיון, כל יום תקרא בה. כל יום, אחרי תפילה, קיפלת את התפילה, נגמרה תפילה, נגמר קדיש האחרון, יש לך סדר, תפילות, לימוד, חוק לישראל, שתיים מקרא אחד תרגום תהילים, תוסיף לך עוד כמה מספר דקות, איגרת הרמב"ן. ככה תצא ליום-יום שלך. תחקוק אותה, מילה-מילה, אל תגריד, אתה לא בעל פה בשביל לדפדף בה. מילה-מילה, לחיות אותה. לחיות אותה בפנים. ולכן ממשיכים חז"ל ואומר הרמב"ם שם בהלכות תשובה, פרק ד' הוא כותב, ומה עם חמש הדברים שעושה אותם עם השחר אחריהם תמיד, וקשים הם לפרוש מהם. לפחח צריך אדם להיזהר מהן, שמה ידבוק בהן, והן כולן רעות עד מאוד, ואלו הן. רכילות, לשון הרע ובעל חמה. רכילות, לשון הרע ומישהו בעל חמה, בעל כעס. תקצין מזה למקום אחר. וכותב ספר חסידים, על הפסוק במשלת פרק ג' בכל דרכך דהיהו, כל אדם יראה שמיים שהוא כועס על עוברי עבירה, ישקול כעסו, כדי שתהיה דעתו מיושבת עליו בינו לבין עצמו. ולמד משה רבנו שכעס על בני ראובן, שאמר תרבות אנשים חטאים, לפיכך בן בנו נעשה עבד לפסל מיכה. אף על פי שלשם שמיים כעס, הכל צריך מידה. ומי שעוצר ברוחו, משפיל עיניו ורוחו, מביט אל אנשים, ואינו מדבר דברים בטלים, וסובל הכעס, ואינו מתגאה, ועוסק בתורה מעשים טובים לעתיד לבוא, יהיה לפני, או יהיה לפנים ממהלכי השרת. לפנים ממהלכי השרת יהיה אותו אחד. ממשיך ספר חסידים ואומר, על הפסוק כעס בחק סילים ינוח, הכעס רע מאוד, ועל כן צריך להתרחק ממנו עד הקצה האחרון, וללמד כל אדם לעצמו, כל שעה ושעה שלא יחוס כלל, ואפילו על כן דברים שראו לחוס עליו. בעלי כעס חייהם אינם חיים וגם מתים קודם זמנם. וכן הוא אומר, כן הוא אומר, כתוב שם באיוב, בפרק ה' כתוב שם, כי להבילים יהרג כעס. לפיכך נאה מאוד להתרחק מן הכעס ולהנהיג עצמו שלא ירגיש אף בדברי המכעיסו. וזוהי דרך טובה, רגזן לא עלתה בידו, אלא רגזנותו, וגורם להוציא מפיו דברים שלא כהוגן, אף כלפי מעלה. ועזיבת הכעס מביאתו לכנס בדרך הענווה, צא ולמד מהלל הזקן, שלא היה כמוהו עניו, אדם עניו מעולם, וענוותנותו גרמה לו להכניס גרים תחת כנפי השכינה, ועל יתים אלי מה היתרה האדם בתוך ביתו וכולו. כך הוא כותב. כך הוא כותב. ממשיך ואומר, בשעת שהאדם כועס, אל יסתכל בו. אתה רואה אדם שהוא כועס, אל יסתכל בו. כי אם ראיית העיניים, כי אם ראית בו את העיניים, הסתכלת לו בעיניים, מלאך רע עומד וממהר לנקום על צערו. ועוד קשה לשכחה, המשכח תלמודו, משמסתכל. אתה רואה אדם כועס, אל יסתכל לו בפנים. מלאך רע עומד מולו. לכן אתה מבין שאם אתה כועס, מלאכים רעים עומדים מולך כל הזמן. ואין מה לעשות, זה מה שמקיף אותך. זה מה שמקיף אותך, מלאכים רעים. ולכן אומר אדמו"ר הזקן באיגרת הקודש פרק כ"ה, הוא כותב, והוא בהקדים מאמר רז"ל, כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה וכולו, ואתה מובן ליהודי בינה, לפי שבעת כעסו נסתלקה ממנו האמונה, כאילו היה מאמין מהת השם הייתה זאת, לא היה בו כעס בכלל. ואף שבן אדם שהוא בעל בחירה מקללו, הוא מכה, הוא מזיק ממונו, הוא מתחייב בדיני האדם ובדיני השמיים, על רוע בחירתו, אף על פי כן, על הניזה כבר נגזר משמיים והרבה שלוחים למקום. זה נגזר עליך משמיים, אז על מי אתה כועס? זה לא הוא, זה היה בדרכו. זה לא דרכו, זה דרך מישהו אחר. זה נגזר משמיים. מראה פירוד באמונה.
אדם מראה פירוט באמונה שהוא לא מחובר בדעת האמונה שלו שזה מת הבורא ברוך הוא. לכן זה סוד הכפירה, זה יסוד הכפירה. זה יסוד הכפירה. ולכן כותב ספר מנורת המאור, הוא כותב, כל הרוצה לרדוף אחר השלום צריך לו להרחיק עצמו מכל הדברים המסבבים, קטטה ומריבה, שיהיה פך השלום. והסיבה הראויה מכללם היא הכעס, כי כל אדם שמושל עליו כעסו, לא יהיה לו שלום מלמעלה ולא מלמטה. לפי שברוב כעסו יחטא לשמיים, וגם יריב עם בני האדם הרגלים עמו. על כן הזירו רבותינו זה על הלחס, והמידה משובחת שכל מי שמשכיל בה, ויהיה לו שלום בעולם הזה ובעולם הבא, שלא יחוס ויסבול ללבונו ויעביר על מידותיו, וימחול למי שפשע לו, ובזה ימחלו הבנותיו מן השמיים. כמו שנאמר שם הגמרא בראש השנה דף י"ז, כל המעביר על מידותיו, מעבירים לו על כל פשעיו, כל פשעיו, ועושה עוון ועובר על פשע, למי שעושה עוון, למי שעובר על פשע, מעביר. ועליו נאמר שם באיוב, טורף נפשו באפו, שנאמר שם בפריוב פרק י"ח, טורף נפשו באפו, על למענך תעזוב ארץ, והוא קל ודאי לעבור על כל מיני עבירות שבעולם, עם חמתו הקעש שבו תביאו להם. יכול לעבור על הכל. אין לו מחסום. לכן, צריך להבין טוב, אדם שרוצה חלק בקודש הברך הוא שכינתה, חלק בעם ישראל, בעם הקודש, חלק באותו להיות אחד מאלה שמשבר את הקליפות, את קליפת המלאק, להיות מאלה שמאירים שם הוויה ברוך הוא בעולם, עליו על נשמתו, על כל עם ישראל, אסר כעס מלבך, אהבה רעה מבשרך. אין מקום לזה בחיים, אין מקום לזה בחיים של עובד השם. אתה מוכל, אתה מתפלל על כולם. גם אותו אחד שהכיס והקנית וביש וביזה וגנם וגזל, גם אותו אתה מעביר. לעולם לא תקלל, לעולם לא תוציא מילה לא טובה מהפה. שתבוא, אומר אשר ריבונו של עולם מאמין בך שזה ממך. גם אם זה צער, גם אם זה יגון, הכל ממך ריבונו של עולם. מקבל באהבה. אתה דופק את עצמך בשורש האמונה. ולכן אין לזה מקום אצל היהודי המאמין. כל אותן מידות, כל אותן הנהגות, אין לזה מקום. אדרבה והדרבה, אסר כעס מלבך, אהבה רעה מבשריך, ואז אתה זוכה למקום הצפון לצדיקים, ואז ודאי זכויותך מרובים מעוונותיך, ואז אתה רצוי ואהוב כלפי שמיים, ובורא עולם משתבח בך, ולמעלה מהדבר הזה. כי זו עבודת השם של האדם, שעם ישראל ודאי נותנים דעתם ומגמתם על הנקודות האלה, ודאי וודאי נזכה כולנו, לא לתת ליצרה להיכנס לתוכו של אף אחד, ולא יגיד לו מחור, עבור, תעשה כך ותעשה כך, אלא אתה אומר ליצרה, שב בפינתך ושב שמה, רד ממני, עזוב את עם ישראל, תשחרר, אתה עוד מרגע עומד להישחט על ידי ריבונו של עולם, וכך יהיה בעזרת השם בקרוב ממש, בביאת מלך המשיח בקרוב ממש בעזרת השם.